יוזמה של כמה מבוגרי להקת הנחל שרצו להמשיך ולהופיע, הביאה את פולני, אז כבר במאית מבוקשת של הלהקות הצבאיות, להקים את התרנגולים. אז רק בשם התדר חלקי חבל התנייה. כך היא כותבת פרק חדש בציר הזמן של הזמר העברי, שהיה עד אז הרבה יותר מגויס והרבה פחות מבודח. הרי הם פעלו רק 3 שנים, ועדיין, אחרי 60 שנה כמעט, עדיין יודעים מי אלה התרנגולים. זה לא היה הרכב, זו הייתה דרך חשיבה, זו הייתה דרך פעולה, זה היה זרם אומנותי. חבר'ה, חבר'ה, רגע, רגע, מנדל צווינגר ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. זה הייתה מהראשונות שהגו את הרעיון הזה שאפשר להוציא גם שירי שכונה, שזה בסדר, לא יודע, הכל צריך להיות ממלכתי. שובבת את התחת ושונאת את הפנים. היא הייתה מהראשונות שנתנו במה לסלנגים כאלה, ועל הנונסנס הזה נולדו להקות אחרי זה כמו כברת, כמו טיסלאם. אבל לבטח עד הקיץ את זאת נאמר לך כגברים את יכולה עם אחרים. הם טשטשו את כל הסטריאוטיפים, גם מזרחיים וגם אשכנזים היו בתרנגולים, וגם לא היה סולן אחד שהוא בולט מעל כולם. כולם היו באותה מידה וכולם קיבלו ביטוי שווה.